Sociology of Ignorance, הסוציולוגיה של הבערות, זה נושא, תחום, שעליו לא חשבתי אף פעם, אבל כאשר זוגתי שתחיה קנתה לי את הספרון הזה, שהופיע ב-1987, ספרון של הרצאות באוניברסיטה המשודרת, ספרון שהתחבר על ידי שני אנשים יוצאי דופן, גם כל אחד לחוד וגם בהתחברות ביניהם, כדי לדבר על התופעה של הטיפוח של איגנורנס, של בערות בצורה מכוונת בחברה האנושית. האמת היא שקשה לתאר כיום במאה ה-21 שיש תופעה כזאת שנקראת ניסיון מכוון של ההנהגה והשלטון או מגזרים חברתיים מסוימים לטפח בערות, ignorance, במטרות פוליטיות של שליטה בקהלים מסוימים. קשה בימינו, ימים של אוריינות, של דמוקרטיה, של פתיחות, של לימוד, קשה לתאר דברים כאלה, והנה באים שני המחברים האלה, אחד הוא פרופסור עמוס פונקלשטיין, פרופסור להיסטוריה אינטלקטואלית של ימי הביניים ושל תקופתנו. נדמה לי שנפטר. הוא נפטר ב-1995, אם אני לא טועה. כן. בפילוסוף, ואדם שמקורו בירושלים, הוא גדל בירושלים והתחנך בירושלים, אבל את הקריירה האקדמית שלו והאינטלקטואלית הוא עשה בחוץ לארץ, באוניברסיטת ברקלי ובאוניברסיטאות אחרות בחוץ לארץ, באוניברסיטאות ידועות, וגם באוניברסיטת תל אביב. ופרופסור פונקלשטיין, שהוא בן למשפחה דתית, הוא יצא בשאלה בשלב מסוים, אבל כתב על הרמב"ם והכיר את האותיות הקטנות, ואני אישית תמיד ידעתי, על פי מאמרים שאת הכותרים שלו ראיתי, בספרים שראיתי שאני חייב לקרוא אותו. הגיע מישהו? עכשיו יאיר מצטרף, אבל... אז אנחנו כבר, אתם כבר 4, כן? לא, גם אני. יאיר ואדם. גם אני, כן. סליחה? גם יאיר, אני עכשיו נכנסתי. כן, כן, אני אומר, גם יאיר. ואני מדבר עכשיו על שני המחברים של ספרון שהופיע ב-1987, בשם הסוציולוגיה של הבערות. אחד המחברים זה פרופסור עמוס פונקלשטיין, המחבר השני זה הרב עדין שטיינזלץ. והחיבור הזה בין שניים אלה הוא כשלעצמו מעניין. אבל הנושא של הספרון הזה, אני אומר ספרון כי
אף על פי שזה היה הרצאה של שניהם באוניברסיטה המשודרת, אני חושב שהספרון יש לו כמה עשרות עמודים, אולי קצת יותר מ-60-70 עמודים. בלה גם מצטרפה עכשיו. סליחה? בלה גם מצטרפת עכשיו. בלה, אז אתם כבר 6-5. את הספרון הזה אני מזכיר עכשיו, לפני שאנחנו מגיעים לפרץ, למוניש, מפני שטובה, זוגתי שתחיה, קנתה לי את הספר, ואנחנו קוראים בו. אני ברגע ששמעתי על הספרון, ואולי סיפרתי לכם ששמעתי אותו בהזכרה לידין שטייזרץ. הציטוטים המעטים ששמעתי באותה הזכרה, רמזו לי שהספרון הזה עוסק בדברים שתמיד עניינו אותי, ויש לספרון הזה, כשאני אגמור לקרוא אותו, אני אדע אם אני צודק, קשר גם ליידיש מבחינה תיאורטית, וגם למה ששטיינזלץ עשה עם הנגשת התלמוד לכל דכפין על ידי התרגום שלו, של התלמוד לעברית, וההסברים שהוא הסביר. מהו הקשר שאני רואה, לפני שגמרתי לקרוא את הספרון, הניסיון של השלטונות ושל מגזרים מסוימים למנוע ידע שהוא רלוונטי לחברה שלנו במדינת ישראל. מבחינתו של שטיינזלץ, הנגישות של התלמוד לכל דכפין, שבפעם שעברה כשהזכרתי אמרתי שלדעתי מה ששטיינזלץ עשה זוהי מהפכה שבעוד מאות בשנים אנחנו עוד נראה את התוצאות שלה מבחינת המודעות של האזרחים במדינת ישראל ושל מערכת החינוך על הרלוונטיות של התלמוד לתודעה היהודית שלנו כאן. ואמרתי שבן גוריון עשה כל שביכולתו למנוע את הגישה לתלמוד בחינוך במדינת ישראל, וההנגשה עכשיו של הדין שטיינזלץ לדעתי יהיו לה תוצאות מעניינות בדורות הבאים, גם בחינוך היהודי במדינת ישראל, כאשר הוא יחליף דיסקט וישתפר. כי לדעתי הלא מקצועית הוא בשפל המדרגה. עכשיו, מבחינת הרלוונטיות של הספרון הזה לגבי ספרות יידיש בלשון יידיש, אני לא ארחיב את הדיבור, אני רק אומר ומצטט דוגמה שאותו בן גוריון, שאנחנו מכבדים אותו על זה שהוא הקים את המדינה הזאת, והודות לו יש לנו במידה מסוימת מדינה, אותו בן גוריון ב-1952 הוציא תקנה שאסור להציג תיאטרון ביידיש במדינת ישראל, והוא השית כנסות על ג'יגם ושום אחר והתיאטרון שלהם. ואני רואה בזה מאמץ מכוון שלטוני למנוע ידע קיים שהוא רלוונטי לחברה במדינת ישראל. ויש עוד הרבה דוגמאות, כרגע לא ניכנס לזה. אנחנו חוזרים למוניש, ואולי אדם זוכר,
האם הגענו לבית? אפשר רגע לבדוק ביוטיוב, אלא אם מישהו מהנוכחים פה זוכר. כן, נדמה לי שעברנו את מספר בית... סיימנו את בית 88. זהו. סיימנו את בית 88, כדי להיזכר באותו בית, אולי אדם, אתה מוכן לקרוא אותו? Nur Schweiß liegt euch auf den Sternen, und die Augen feucht von Tränen, und das Ponym blass wie Kreid, der Robby seiner Sitz verzuckt. Es steht die Rebetzen und guckt. Oi, wer weiß, was das beteit? כן, ואני מזכיר לכם שהבית הזה בא כדי לתאר את השוק שמקבלים בחיידר, כאשר מוניש לומד גמרא ומזמר בניגון של מרי, הבת של הגרמנים, בניגון זר. שלמה, אתה רוצה להמשיך? כן, 89. כן. Der Vetter vernommen in allem vergessen, in der Heiß sollten Schewach gegessen. Der Vetter... לא, זה לא דר פטר, זה דר פוטר. זה לא כתוב פטר. זה קמץ, אני פשוט לא רואה. זה פוטר. Der Vetter vernommen... לא, לא, רגע, עוד פעם. Der Vetter... vernommen... לא כתוב vernommen. ו' ביידיש זה הוא. תראה, עד שלא נתגבר על קריאה נכונה, אני אעמוד על זה שהקריאה תהיה נכונה, כי זה א' ב'. Der Vetter vernommen. תרגום. פוטר זה דוד. לא, פוטר זה לא דוד. פטר זה דוד. מה שקראת קודם, אבל לא כתוב פטר, כתוב פוטר. טוב, אני לא יודע מה זה. אבא? זה האבא. Der Vetter vernommen. פרנומן זה נשמע לי עסוק. נכון. האבא עסוק, שורה הבאה. In alles vergessen, והכל נשכח. כן, שורה שלישית. In der Heim sollten השבח gegessen. לא, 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 רגע, in רגע. der Heim. לא כתוב in der Heim. In der Heim. כן. sollten השבח gegessen. השבס לא gegessen. כתוב שבח. תקרא את השורה פעם. In der Heim sollten השבס gegessen. תרגום. בבית הם לא, אוכלים... למה כתוב, רגע, לא כתוב הם, לא כתוב לא הוא ולא הם. In der Heim selten, מה זה selten? In der Heim selten. בבית לעתים נדירות, selten, לעתים נדירות, השבס gegessen. אוכלים שבת? לא יודע מה זה. בבית בצורה נדירה אכל שבת, זאת אומרת, מישהו באופן נדיר היה בבית בשבת. אנחנו עוד לא יודעים על מי מדברים. עוד שורה? זה בית חדש. אז רגע. מישהו יכול לנחש על מי מדברים פה? מה זה der Vetter vernommen? האבא עסוק, אני לא יודע מי זה האבא. אתה כבר תרגמת, עכשיו אני מבקש עזרה מכל האחרים. על מה מדברים בבית הזה, אם אפשר לנחש? האבא מוטרד ממה קורה עם הבן שלו. כתוב der Vetter vernommen. In alles vergessen, הוא עסוק והוא שוכח הכל. שכח הכל, ומה עוד?
in der Heim selten Shabbos gegessen, אין ארוחות שבת בבית. השאלה היא, מי אכל באופן נדיר בבית? האם האבא או האם מוניש? אז בואו נקרא את הבית הבא. שלמה, הבית הבא. אולי הוא יבהיר לנו על מה מדובר. Es zet doch die Mutter, wie Manisch... לא, מניש, אין דבר כזה מניש. מוניש, ומוניש, אני אגיד לך, ההדפסה היא כל כך גרועה שאני לא מבחין בין פתח לקמץ. Es zet doch die Mutter, wie Monisch verschwindt, sie schreckt sich und fragt ihm, was ist dir, mein Kind? Es zet doch die Mutter, האמא רואה... עוד לא קראנו את כל יש לנו דרך לעבוד. קודם קוראים את כל הבית, אחר כך קוראים שורה. עכשיו תקרא את כל הבית. קראתי את הבית. Es zet doch die Mutter, wie Monisch verschwindt. Sie schreckt sich und fragt ihm, was ist dir, mein Kind? את הבית הזה אתה קורא פעם ראשונה. עכשיו שורה ראשונה. Es zet doch die Mutter, האם אכן רואה, המילה דוח, זה בכל זאת. הרי, האמא הרי רואה, שורה הבאה. wie Monisch verschwindt, איך מוניש verschwindt זה מתקלקל, זאת אומרת, עושה דבר לא ראוי. נעלם אולי? נעלם? לא. אדם? רגע, אני מחפש. אולי זה נעלם? נעלם? כן. הרי האמא רואה איך שמוניש נעלם. המילה כאן נעלם, לא צריך לקחת אותה מילולית, אלא צריך להבין, כמו מהבתים הקודמים, האמא מסתכלת על מוניש, רואה שהוא חיוור, רואה שהוא שר בניגון הגמרא, בניגון זר, בשבילה הבן נעלם כבן שלה. שורה הבאה. Sie schreckt sich und fragt ihn, היא נבהלת ושואלת אותו, עוד שורה. Was ist dir, mein Kind? מה קורה איתך, ילדי? כן. אני חושב שעדיין הבית הקודם לא ברור, לי יש הסבר אחר, אבל תקרא עוד בית, אולי זה יעזור. 91. Was lässt sich dein Kohl, also wienendick Herren? לא כתוב ויננדיק. ויננדיק, כן. לא, וייננדיק. יש שני יודים. וייננדיק. לא, שני יודים ביידיש זה תמיד A. וייננדיק. וייננדיק, כן. אז תקרא עוד פעם בשורה. sich dein Kohl, also weinendig Herren, was hast du in die Augen nur Tränen und Tränen. שורה ראשונה ותרגום. Was lässt dich dein Kohl, מה שמשתחרר בקול שלך, מה משתמע מהקול שלך? משתחרר. Also weinendig Herren, כל כך בכייני, הוא נשמע כל כך בכייני. בסדר, שורה הבאה. Was hast du in den Augen, מה יש לך בעיניים? nur Tränen und Tränen, רק דמעות ודמעות. כן. בכל זאת, אני חוזר לבית הראשון ששלמה קרא, ואני אומר, אני מבין את הבית, וזה לא חייב להיות נכון, אז זה הולך ככה. Der Vater vernommen. מכיוון שהאבא עסוק, הוא לא שם לב מה קורה עם מוניש. השורה הבאה שם זה
תזכירו לי. In alles vergessen. In alles vergessen, פה לא ברור מי שכח הכל, כן? לא ברור. השורה השלישית, In der Heim sollten Schabbat gegessen. לא קראת נכון. מה? In der Heim selten. כן. Shabbos gegessen. selten השבס גגסן, אני מבין את זה, שמוניש לא נמצא בבית. אולי אני לא טועה, אבל אינלס פרגסן אולי הכוונה למוניש. הרי מתארים פה כל הזמן בבתים הבאים שקראתם, שמוניש מדאיג את האמא שלו. אז כנראה שזה גם קשור למוניש. זאת אומרת, הוא הפסיק להיות הבן של אבא ואמא. האבא עסוק. מוניש שכח את הכל. בבית הוא לא נמצא בשבת. כן? ואז האמא רואה אותו חיוור עם דמעות, שר בניגונים לא מקובלים כשלומדים גמרא, אז היא מאוד מודאגת. שלמה, עוד בית. אנחנו עכשיו, רק רגע, תרים בבקשה, 93. כן. Die Egelach deine, die Schöne Avdoles. רגע, אנחנו פספסנו פה בית. סליחה? את 92 לא קראנו. נקרא את 92. Was bist du also blass? נכון, סליחה. Was bist du also blass, mein einziges Kind? Wer hat dir verloschen? Sag, was für Wind? Was bist du also blass? למה אתה כל כך חיוור? כן. mein einziges Kind, בני היחיד. כן. wer hat dir verloschen? מי קיבע אותך? נכון. was für Wind? תגיד, איזה רוח? יפה, הבית הבא. Die Egelech deine, die Schöne Avdolos. רגע. העיניים הקטנות שלך. לא, שכחת. תקרא את הבית כולו. wo hast du genommen ניגונים ילולות. אבדולס, ילולס. שורה ראשונה. מההתחלה, רגע. Die Egelech deine, העיניים הקטנות שלך, ההבדלות היפות, זאת אומרת, היא ממשילה את זה לנרות של הבדלה, ואוסטון גנומן, מאיפה לקחת ניגונים שהם יללות? והיללות זה הניגונים של מרי, הניגונים הלא רגילים, כן, הניגונים של השיקטר. יאיר, בבקשה. אני? כן. כן. On, ein Ara. an. Gesund sein und stark. Du pflegst doch zu singen, funkt wie Kanark. On, ein Ara. ללא ein Ara. רגע. ein Ara. האם קראת כבר את כל הבית? כן. funkt wie Kanark. אין הרע. יאיר, המילה הראשונה זה on, המילה השנייה זה an. לא רואים. אונן אין הרע, בלי אין הרע. אונן אין הורה, כשקוראים, אי אפשר להגיד אונן אין הרע, זה לא יידיש. נכון. אונן אין הורה, ללא אין הרע, כן. אין הורה. gesund sei und stark. בריא וחזק. דופלקס תוך... רגע. מה המילים בשורה הזאת? גזונט? גזונט זי ושטרק, שתהיה בריא וחזק. הלאה, בית הבא. דופלק דוח... צוזינגן, אתה לא היית מנגן.
פונקט והכנר. לא. Du fleckst doch, כתוב צוזינגן או צוזינגן. צוזינגן. עכשיו, מה זה פלקסט? אתה היית, הפלקט זה, הוא כאילו אתה היית. לא הבנתי. מה זה פלקסט? אם אני אומר, רגע, יאיר, אם אני אומר, איך פלג זינגן, איך אתה מתרגם את זה? אני הייתי מנגן. לא, מכיוון שאני הייתי לא, זינגן זה לשיר. איך פלג זינגן, אתה אומר, צריך לתרגם, אני שרתי. לא. זה כי להגיד אני שרתי, זה איך הופ גזונגן. פה כתוב איך, אני אומר, איך פלג זינגן. דו פלקס זינגן. פלג, רגע, פלג, קצת סבלנות. פלג זינגן. מיר פלגן זינגן. איר פלגט זינגן, זי פלגן זינגן. מה ההבדל בין זה למה שאתה מתרגם? מה זה הפלגן הזה? פלגן זה, זה הייתה התכונה שלי, אני הייתי כזה, אני הייתי שר תמיד. עכשיו כבר לא. לא, אני מבקש תרגום, לא הסבר. אם אני אומר איך פלג זינגן, איך אתה מתרגם את זה לעברית? Du pflegst doch zu singen. מה? אתה היית מנגן. אני אומר לך משפט, תתרגם את המשפט שאני אומר. בבקשה. המשפט שאני אומר הוא איך פלג זינגן. איך תתרגם איך פלג זינגן? אני הייתי מנגן. אני הייתי מנגן, זה... לא, אני הייתי שר. אני הייתי שר. אז זה איך הופ גזונגן, אני שרתי. תראה, אני בכוונה מביך אותך, לא, כדי כך שאני אעורר בך רגש אשמה ואסביר אחר כך מה ההבדל המדויק, אולי תזכרו את זה יותר. מישהו יכול לעזור איך מתרגם? אני חושב פלג, זה כאילו אני הייתי, זה כאילו מתמשך. זה מתמשך. פלג, כאילו אני הייתי זמר, זה היה הנועל שלי. טוב, בסדר, אתה בכיוון. התרגום המדויק, לדעתי, אני הייתי נוהג לשיר. נוהג. המתמשך שלך מתקרב לזה. הייתי נוהג לשיר. עכשיו, איך בשורה הזאת של מוניש, איך כתוב? דו פלקסט. דו פלקסט, דוח צו זינגן, אתה הרי, אתה היית הרי מנגן, אתה היית הרי שר. אתה הרי נוהג. אתה הרי נוהג לשיר. לשיר, לא לנגן. לשיר, כן. זינגן זה לשיר. אתה הרי היית נוהג לשיר. שורה הבאה. פונקט והכנר. בדיוק כמו כנר. לא, איזה כנר? כנר מנגן בכינור. אז מה זה כנר? כי אני לא יודע. כנרית, הציפור. ציפור. רבה. Aschener, Avolech, sie andere Sachen, es pflegt doch Vertanug das Haus in mir lachen. שורה ראשונה. השטייגר, אבולך, אני לא יודע. לא הבנתי מה השורה הזאת. השטייגר, אבולך. אני לא יודע. כתוב השטייגר, אבולך? לא, השטייגר. סליחה, השטייגר, אבולך. שורה שנייה. השטייגר, אבולך, אני לא יודע מה. וולך זה מנגינת שוענית. נכון, אבל תקרא שתי שורות עכשיו. השטייגר אבולך, שורה הבאה. ציאנדרה זכן, או דברים אחרים, לדברים אחרים. מה זה השטייגר אבולך?
מה זה השטייגר? אני לא יודע. צורה. לדוגמה, לדעתי, לא. במקרה הזה. לא. פה אנחנו צריכים להיכנס ללשון החזנים. אני ציפיתי שלא תדעו. פה האמא אומרת לבן, היית נוהג לשיר. מה היית שר? שני סוגים של מנגינות. השטייגר זה סוג אחד של מנגינה, הוולך זה סוג שני של מנגינה. מי שייכנס למילון הרכבי, יראה שהשטייגר זה סגנון זמרה של חזנים. זה איך לקרוא לזה? זה המודוס של חזנות. וקוראים לזה ביידיש השטייגר. נכון, אדם, שהשטייגר זה לדוגמה, אבל לא כאן. השטייגר זה טרמינוס טכניקוס של סגנון חזנים. יש כאן באמת הרבה פירושים למילה שטייגר, שאחד מהם זה traditional Jewish melody. בדיוק, אבל traditional melody... וגם liturgical mode. בדיוק, זה ה-liturgical mode. זה מה שהאימא אומרת לבן. אתה שר עכשיו ניגונים של גויים, אבל בעבר היית נוהג לשיר השטייגר, כמו שבלה אומרת, ב-liturgical mode, מנגינות יהודיות, וגם היית שר אבולך. זאת אומרת, בהשפעת הסביבה, בפולין שאנחנו חיים, היית שר איזה מנגינה צוענית, אבל לא מנגינה כמו מרי, שזה ודאי מתקרב יותר, זה אני מפרש, לכנסייתיות, לזמרה קתולית או פרוטסטנטית, אז האמא מתפלאה. שורה הבאה. סליחה רק רגע, המנגינה שרלה היא וולך. היא וולך. היא מנגינה יהודית צוענית. יפה. אז זה מה שאמרתי. יהודים הושפעו מהסביבה שבה חיו, ואז לתוך השרלה זה הרי ריקוד בחתונה, מאוד יהודי, אבל הם אימצו לעצמם מנגינות צועניות. זה האמא מבינה. אבל מנגינה כמו של מרי, שורה הבאה. andere Sachen, דברים אחרים. עוד דברים אחרים. עוד דברים אחרים, כן, עוד דברים אחרים. Es fleckt doch פרטנוג. היית נוהג את זה לשם הנאה, לשם תענוג. Das Herz in mir lachen. וליבי היה צוחק. מרוב תענוג. עוד בית. לקרוא את הבית הבא? כן, עוד בית אמרנו. אז du pflegst singen, des Mires beim Essen. Heint hast du go jene Nigunim vergessen. זאת אומרת, שורה ראשונה. אז du pflegst singen, אתה היית נוהג לשיר. רגע, לא הבנתי. כשהיית מה? du pflegst, היית נוהג לשיר. היית מה בעברית? לא קלטת את המילה. היית מה אתה אומר בעברית? נוהג לשיר. יפה. הלאה. דזמירס beim Essen. הזמירות בזמן האוכל. בזמן הסעודה. ביום שישי וכולי בשבת. הלאה. איינט. hast du gar jene ניגונים vergessen. עכשיו, היום, עכשיו, אתה בכלל שכחת את הניגונים האלה. עשית תרגום יפה ומדויק, תרגמת את המילה גור במילה בכלל. ותרגמת נכון,
אבל על המילה גור, אני צריך להגיד עוד כמה דברים, איך שהיא מתפקדת בתוך משפט ביידיש. אבל לפני שאני אגיד את שלי, האם מישהו זוכר בשיעורים הראשונים שלנו, Learn Yiddish Online, בשיר של סוצקבר, כאשר הסברנו אותו, הוא השתמש במילה גור, ואני הרחבתי את הדיבור על המשמעות. יאיר תרגם גור במילה בכלל, וזה בסדר גמור, אבל יש לזה עומק עוד יותר גדול. אני לא הייתי אז באותם שיעורים, אבל יכול להיות גור גם שהרי. כן, אני לא דורש ממך לזכור, אבל מי שכן היה, אולי זוכר, ואם לא, אני אחזור על ההסבר. מי היה אז? אדם לא היה, יאיר לא היה, שלמה לא היה. יהודית אמרה שקשה לה לדבר, אז לא נשאל אותה. רק בלה. אבל בלה לא זוכרת. כל האש מופנה אלייך, ואת לא חייבת לזכור. אבל אני לא זוכרת. אני יודע. האם זה יכול להיות שהרי? סליחה? שהרי. האם או שהרי גור? לא זה. לא זה. הבכלל שלך הוא מדויק, אבל על הגור הזה צריך להגיד עוד כמה דברים. וזה שבלה לא זוכרת לא מפתיע אותי, מכיוון שכל יהודי שיודע יידיש מהבית, ומדבר יידיש, ומשתמש במילה גור, כמו שיאיר תרגם נכון, לא מכיר את התפקיד העמוק יותר של המילה גור. יחיאל, רגע, תן לי לנסות להציל את כבוד הזיכרון שלי. יופי. דיברנו על גור נישט. נכון. בשיר של סוצקבר? בואי נזכיר לך את השורה. כן. וניחוב גור nicht kein Winkel sei zu schenken dir zurück. את המילים שהן דמעות. ואז המחבר סוצקבר אומר לאלוהים, וניחוב גור nicht kein Winkel sei zu schenken dir zurück. ובאחד הנוסחים כתוב וניחוב גורניש כמילה אחת, והצורה הנכונה לכתוב את זה בשתי מילים. וניחוב גור נישט קיין וינקל. גור כמילה נפרדת, כמו שאנחנו מוצאים אותה במוניש. יאיר, תגיד עוד פעם את השורה אצל מוניש. Heint, hast du Gor jene Nigunim vergessen? יפה. עכשיו בלה תנסי להציל את כבודך. אוקיי, אז זה גור במובן של לגמרי, בכלל או לגמרי. זה הבכלל שיאיר אמר. אבל מה עוד אמרתי אז? ומה שאמרתי אז עוד, זה הדבר החשוב. אני לא אענה אותך, לא. אוקיי. את לא חייבת לזכור. אז זכרתי את ההקשר. זכרת את ההקשר, זכרת 50%, ועכשיו אני נותן דוגמה שנתתי אז. נגיד שתינוק נולד, לא יודע אם בדיוק אותה דוגמה, אבל נגיד שתינוק נולד. ולתינוק הזה במשפחה יש אח או אחות, נגיד בת 8, והיא מדברת יידיש, והיא לא יודעת על הפיזיולוגיה של הגוף האנושי, והיא כבר יש לה כל השיניים,
והיא מסתכלת על התינוק שזה עתה נולד, והיא אומרת לאמא, מאמה, הות גור נשטיינציין. אמא, אין לו בכלל שיניים. הגור הזה, אני לא הייתי בסדר, מתרגם את הגור בכלל. אמא, אין לו בכלל שיניים, אבל לבכלל הזה, מאחורי הבכלל הזה, עומדת תנועת נפש של פליאה. אמא, תראי, אין לו בכלל שיניים. ולי יש. המילה גור ביידיש, כשהיא מופיעה לבד, היא כמעט תמיד מילת התפעלות. כל דוגמה שתיתנו לי עם גור לבד, לא ביחד עם גור, כי מילת ההתפעלות גור באה מיד אחרי ניש, אבל בנפרד. אנה עכשיו מצטרפת. מי? אנה. שלום אנה, היה פקק בפולין? ייקח לרגע. כן. אני שואל את אנה אם היה פקק בוורשה. שלום, שלום לכולם. שלום, היה פקק בוורשה? כן, יבוקה. כן, אבל את הרי בזום מן הבית שלך, לא? כן, בבית לזום, כן. אני רק חזרתי באוטו בוורשאו. אז היה בפקק, כן. סליחה, אבל זה, רק זה, the Monday it's so difficult, but anyhow I will manage. אוקיי, אז אנחנו מדברים על המילה גור, ואמרתי שכאשר המילה גור מופיעה לבד, אפילו שאחר כך יש המילה ניש, בדרך כלל יש תנועת נפש של וונדרינג, של התפעלות. מישהו יכול לתת לי דוגמה משלו ביידיש עם המילה גור? אני רוצה לתרגל אותה כדי להטביע בזיכרון שלכם שהגור זה מילת התפעלות. מהות אונגטון גור קיין מסקס. הרות, מהות. בסדר, אני הולך בכיוון שלך. הרגית גור אינדי קורונה טג גור און מסקס. זה בכלל, אבל זה גם התפעלות, כאשר כולנו מצויים. בלה, זה מזכיר לך את ההסבר אז? כן, כן. אוקיי. אנחנו ממשיכים... סליחה, באנגלית גור? ביידיש גור. כן, באנגלית גור, מה זה באנגלית? איך היינו אומרים, אדם, תציל אותי עם האנגלית שלך? קודם כל, בגרמנית היינו אומרים גר, אבל באנגלית... גר, אוקיי. כן. גר גרמנית, אני הבנתי. כמו גרניכטס. גרניכטס, נכון, גרניכטס. לא, אבל לא כמילה אחת. כן, בגרמנית זה... Sie haben gar nicht kein Zähne. לא יודע איך אומרים שיניים בגרמנית. ציינה. בסדר. אוקיי, הבנתי. בבקשה, בלה, הבית הבא. זה 97? כן. אוקיי. Heint singst du gar anders, Heint singst du nicht gut. Es klemmt mir das Herz zu, es killt mir das Blut. Es מה? Es killt mir das Blut. das Blut. שורה ראשונה. Heint singst du gar anders, כן. היום אתה שר לגמרי אחרת, כן. Heint singst du nicht gut. היום אתה שר לא טוב. כן. Es klemmt mir das Herz zu. הלב שלי... קודם כל, רגע. קודם, מהו הפועל בשורה הזאת? צוקלם? צוקלמן. צוקלמן.
צוקלמן. מה זה יכול להיות? צוקלמן, לפי ההקשר, זה פועם בחוזקה, דופק. לא פועם. כואב, יכול להיות? צוקלמן במובן של... כואב? איך אמרת? כואב. כאבים, כואב. לא. קלמן זה בא מלשון, כמו שאומרים ביידיש, קלמרן. זאת אומרת, מתהדק ולוחץ. כן? קלמן זה, איך היינו אומרים? אולי בעברית, es klemmt das Herz, הלב לא דוחק, איך? נמחץ. נלחץ. קלמרן, כשאנחנו מדברים על קלמרן, מה זה קלמרן? סוגריים. במובן לסגור, סוגר עליי הלב, ועל ידי כך שהוא נלחץ וסוגר עליי, הוא לוחץ עליי. זאת אומרת, עוד לא כואב לי, אבל אני מרגיש שהלב מכביד עליי, הוא סוגר עליי, הוא לוחץ עליי. אז צוקלמן זה כאילו חזק יותר מקלמן? נכון, זה בעצם הרעיון? נכון. צוקלמן, זאת אומרת, מתהדק, הלחץ מתהדק של הלב. כן. אז נלחץ לי הלב, והסקילט מיר דוס בלוט, הדם שלי נהיה קר. אז דם שלי מה? או שמקרר אותי, הדם שלי מקרר אותי. זהו ביטוי אידיומטי, הסקילט מיר דוס בלוט, בדרך כלל אצל אדם הדם הוא חם, נכון? ברגע שהוא מתקרר, כן? אז הוא במצב out of homeostasis, out of equilibrium. קורא לו משהו לא טוב. הסקילט מיר דוס בלוט זה ביטוי אידיומטי שאני לא משתמש, ולא שמעתי את הוריי או את הסבים שלי משתמשים, אבל זהו ביטוי ידוע ביידיש, במובן שזה מוציא אותך משיווי משקל. בגלל שאדם שהוא בדרך חם, ברגע שהוא מתקרר, הוא מביא אותך למצב של חוסר שיווי משקל פיזיולוגי. הבית הבא. Okay, es schneit wie mit Messers in Herz dein Gesang. Was ist für a Steiger? Was ist für a Gang? Es schneit wie mit Messers, זה חותך כמו סכינים. כן. In Herz dein Gesang. בלב, כן, חותך כמו סכינים בלב, השירה שלך, דיין גזנג. נורא יפה. שנייט ומתמסס עוד ביטוי אידיומטי, כן? שכאשר יש אירוע לבבי, או במקרה נגיד שלי, בגיל 26, אני, שתדעו לכם, הייתי כדורגלן רחוב די מפורסם, אבל בגיל 26, אני רץ עם ילדיי, עם הילדים של הגיסים שלי, על החוף ומשחק כדורגל, ובגיל 26, אני מרגיש כאילו פתאום מרוב התרוצצות ומשחק בכדור, הלב שלי נחתך עם סכין. הבנתי שאני צריך לפרוש מהכדורגל. ואז אתה מרגיש את הביטוי ביידיש. הרגשת כאילו חותכים לך בלב עם סכינים. אתה מרגיש כאב חד. אז בבקשה, בלה, שנייט ומתמסרס. In Herz dein Gesang. השירה שלך, אומרת האמא למוניש, חותכת לי בלב כמו עם סכינים. למה? כי אלה
ניגונים, מנגינות לא יהודיות, זרות. שורה הבאה. Was is for a Steiger? איזה מין מנגינה זאת? איזה מין מנגינה יהודית זאת? נכון. איזו צורה לה. עוד פעם, אדם? כאן שטייגר, שוב חוזרים לעניין של Jewish Melody. הרי אתה שר תמיד שטייגר, דברים יהודיים, איזה מין שטייגר זה? איזה מין סגנון יהודי זה הייתי מתאמן? הלאה? אני חושב, אבל אני מציע, סליחה שאני מפריע. לא, אדם, אתה לא מפריע. אתה חלק של דיאלוג וקורס אינטראקטיבי, ויש לך כל הזכות להציע, ואולי נקבל, בבקשה. אז אני רוצה להציע שהוא משתמש פה בשטייגר, אמנם, כלומר, הוא משחק על הדמיון בין המילים. כלומר, אני מכיר שבמקרה הזה, סליחה רגע, זה נתקע? אתם רואים? כן. כן, אוקיי. אני מציע שווסיס פרשטייגר, זה באופן כללי איזו מין צורה יש לזה, נכון? למילה שטייגר אין מובן אף פעם, עד כמה שאני יודע, אין לו מובן של אי אפשר לתרגם לצורה. שטייגר, כן, זה תמיד משהו פולקלורי, משהו אתני, כן? לכן, ברגע שהוא השתמש, פרץ, במילה שטייגר בבית הקודם, אין לנו בסיס לחשוב שהוא משחק עם המילה במובן אחר שאין לו. כי אם אתה אומר ששטייגר אפשר לראות את זה, לתרגם צורה, אין דבר כזה, עד כמה שאני יודע. אבל כן יש לנו בסיס, כי הוא השתמש קודם במובן שטייגר, כן ניגון אתני של חזנות. זה מה שאני אומר. אבל אדם, אתה יכול להתמיד בניסיון שלך, אבל השאלה מאיפה אתה לוקח ששטייגר ניתן להתרגם כצורה. במילון כתוב לי ככה, שטייגר, der שטייגר, manner, way, style, usage, custom, kind of, status, mood. באיזה מילון? של ויינרייך? של בוכנר, של מדם. מה זה של מכון מדם? כן, של הפריז מדם ביבליותק. בוכנר. בסדר. התשובה שלי למה שאתה מצטט היא כזו. אנחנו מנהלים דיאלוג, אל תשכחו. בחברה הישראלית, כששני אנשים מדברים, מחפשים מי יגבר על השני ומי יפריך את השני. יש המון אלימות בדיבור בין אנשים בחברה הישראלית. אני לא מנסה לנצח את אדם או את המילון של בוכנר, אני מנסה לטעון טיעון בדיאלוג בינינו. והדיאלוג שלי אומר ככה, מילון על פי טבעו מתרגם, בדרך כלל, כן? מתרגם מילה אחת בשפה אחת למילה אחרת בשפה אחרת. הדוגמאות שהבאת, נכון שהן מקרבות למה שאתה מנסה להגיד, אבל אם תשים לב, תגיד, לפי הסדר, מה המילה הראשונה שמתרגמת? המילה הראשונה שמציעים זה manner. רק רגע. manner, זאת אומרת, צורה מסוימת, כן? אבל אמירת צורה כאן היא לא הדבר החשוב, אלא המסוימת. אני טוען שמכיוון שמילון פה מתרגם מילה אחת במילה אחרת, זה לא מספיק כדי להגיד
באיזה מובן, המילון אומר נכון מאנר, אבל המילה מאנר לא מספיקה כדי להסביר את המשמעות של שטייגר. בוא תנסה מה המילה הבאה שהיא אומרת. אני רוצה גם להסתכל במקביל בוויינרייך, לראות מה הוא אומר. טוב, אבל רגע, בוא נהיה מסודרים. מה המילה, אחר כך תסתכל, מה המילה הבאה שבוכנר אומר? way, דרך. דרך, כן. way? כן. כן. way, שוב, way, השאלה לאן הוא מוביל ואיזה way. התרגום של מילה במילה לא מספיק, לדעתי, לא מספיק כדי להסביר את המשמעות של שטייגר, שהיא הרבה יותר מורכבת מאשר מילה בודדה. עוד דוגמה שהיא אומרת... יש לו את הדבר הזה גם בתוך משפטים, כלומר, איך משתמשים בזה בכל מיני דרכים שונות. יש אפה שטייגר, וידר שטייגר איז. לא, רגע. המשפטים שלו הם יותר פרזות, הוא לא נותן משפטים מלאים. לא, הוא לא מדגים. זה לא משפטים, מה? לא, יש גם usage, custom. running board. רק רגע, תנו לאדם, אי אפשר. usage, שימוש מסוים. אז בסדר, אז אני אומר ששטייגר זה שימוש של חזנים. אבל כן. המילה usage לבד לא מספיקה כדי לתרגם צורה. מה המילה הבאה? custom. custom זה עוד יותר. custom זה גם כן בעניין של מנהג, של משהו מובנה לתוך התרבות. עם המילה הזאת לבד לא מספיק לדעתי להסביר מה זה שטייגר. מה עוד? kind of. איך? kind of. טוב, כן. kind of זה סוג של, אבל איזה סוג? זה בדיוק מה ששטייגר אומר, זה סוג של ניגון של חזן, או סוג כן. של וכולי. עכשיו תסתכל בוויינרייך, איך ויינרייך אומר? אני פתחתי את ויינרייך. כן. הוא כותב ככה, manner, way, kind of, as usual, for example, as is usual, for instance, way of life. מה שוויינרייך עושה, הוא נותן שתי קטגוריות שונות של תרגום. לדוגמה, זה בכלל קטגוריה אחרת שלא שייכת לפה, ומאנר וכל זה כמו המילון שאדם אמר. כן, אני חושבת שבאמת הם לקחו מוויינרייך את החלק הזה. הטענה שלי היא שבמקרה הזה, מילון שמתרגם מילה בשפה אחת למילה בשפה אחרת, לא מספיק כדי להסביר מה זה שטייגר. עכשיו, הדוגמה של המילון של יודל מרק, כן? אילו הוא היה מצליח להמשיך מעבר לאות א', כן? הוא נותן ציטוטים מתוך ספרים, ואז היינו יכולים יותר באופן קונקרטי לראות איך משתמשים בשטייגר, לא כאשטייגר לדוגמה, אלא כשטייגר סוג מסוים של ניגון או של שירה. עד כאן הדיון, כל אחד ייקח מה שהוא יכול מהדיון, ובואו נמשיך. טוב, אז השורה האחרונה בבית 98, אז זה ווס שטייגר, ווס איז פרגנג. איזה מין, זה גם כן ככה באותו כיוון, אני חושבת. מה המילה ביידיש? לא שמעתי אותה. ווס איז פרגנג. גנג. מה זה גנג? מהלך, דרך. איזה סוג של מהלך, כן?
אז יש גם בזמרה מהלך כזה, מהלך כזה. אוקיי. הבית הבא. להמשיך? כן. אוקיי. אגב, אני רק עוצר שנייה, השעה עכשיו 7. מעדכן. השעה 7, אוקיי. Flags amol helfen dem Chasen in Schul. Gor andere Keules in ander Gefühl. Und an ander Gefühl. שורה ראשונה. Flags amol helfen. אתה נהגת לעזור. מה זה המול? המול, פעם. בעבר. סליחה, בעבר. בפעם, לעזור. המילה המול, אני מזכיר לכם שוב, זה כמו במתמטיקה, המילה המול ביידיש. אם זה שתי מילים, המול, זה פעם אחת, פעם שנייה. אם זה כתוב כמילה אחת, התרגום זה בעבר. פה זה כתוב כמילה אחת? כן. זהו. אז היית נוהג בעבר, שורה שנייה. דם חזן עם שול. לחזן. מה זה הלפן? איפה ההלפן? פלגסט המול הלפן, זו השורה הראשונה. פעם היית עוזר. לחזן בבית הכנסת. דם חזן עם שול. כאן יש לכם ההוכחה שכאשר פרץ אומר שטייגר, הוא מתכוון בדיוק לזה, לסגנון החזנות שמוניש היה עוזר לחזן, הוא היה המשוירר, כפי שקראו לילדים או לצעירים לפני בר מצווה, שהיו עוזרים לחזן בבית הכנסת, ושרים עושים לו רקע מוזיקלי. ואז היו אומרים שהם שרים שטייגר. כן. גור אנדר קוילס, קולות אחרים לגמרי. כן. אן אנדר גפיל, הרגשה אחרת. זאת אומרת, פרץ כאן מגדיר את השירה של מרי, הבת של הגוי הגרמני, כמוזיקה שמעוררת רגשות אחרים. ואם תחשבו רגע מה זה ניגון חסידי, הרי ניגון חסידי בא לעורר רגשות מטאפיזיים של התעלות דתית. הבית הבא בלה. Erzählt Emets Anders singt von dir Arois. Was ist dir mein Leben, der Mame sog ois. Der Mamen sog ois. שורה ראשונה. Erzählt Emets Anders, עכשיו מישהו אחר singt von dir Arois. שר ממך, כאילו הכל יוצא ממך של מישהו אחר. עד כדי כך נותנת האמא היהודייה וגם פרץ חשיבות לניגון, שבניגון אתה יכול לזהות איזה מין אדם שר. האם זה אדם יהודי או אדם לא יהודי. ותודו שכשאתם שומעים מוזיקה קלאסית, ואתם שומעים את דבורז'ק, או איזה סופר, איזה מוזיקאי אחר, שמשתמש במנגינות יהודיות, אתם מזהות את ההבדל בין המוזיקה הקלאסית של אותו מוזיקאי לא יהודי, והשימוש שהוא עושה במנגינות יהודיות. נכון או לא? כן, הרבה פעמים. נכון. בהחלט. אתם מכירים את הקלרניטן שבא מהארץ שאני בא, גיורא פיידמן? כן, בהחלט. בוודאי. אוקיי. אז כששומעים אותו, אי אפשר לטעות שהוא בן לאבא שהיה קלרניטן
ואפילו לסבא שהיה. אוקיי, הלאה. Was ist dir mein Leben? מה יש לך? לא כתוב mein Leben. Mein Leben. כן. Was ist dir mein Leben? מה יש לך, חיים שלי? Der Mamen, זוג אויס. רגע, השורה הזאת. Was ist dir? איך תרגמת את זה? מה יש לך? מה לך? חיים שלי. כן, מה קורה לך? mein Leben. מה זה mein Leben? חיים שלי. זאת אומרת, כינוי חיבה לבן שלה. כן. שורה הבאה. Der Mamen, זוג אויס. תגיד לאמא. מה הפועל בשורה הזאת? אויס זוגן. מה זה אויס זוגן? תוציא מה שיש לך על הלב, תדבר... תגיד את הסוד עד הסוף. תגלה. תגלה, כן. Der Mamen זוג אויס, תגלה את זה לאמא שלך. האם זה שאתה שר, לא כמו תמיד, שירה שזה לא אתה, קורה לך משהו. אז תגיד לאמא מה קורה לך. אוקיי, אנה, הבית הבא. רגע, הנה, 101. יש לי בבית, ויש לי פה. Sie weiß ich der Mame, was sie singt dort in mir. Ich weiß nur in Horz ist gar anders wie Frier. נכון, פרייר. Sie weiß ich den... רגע חנה. אני חושב שלאור מה שקורה בפגישות האחרונות שלנו, אני פותח מכון לפיתוח קול. אני רואה שיש לי נתונים, כן, לתקן קריאה לא נכונה, אז למה לא לעשות כסף מזה? בבקשה, אנה, תקראי את השורה הראשונה. Sie weiß... לא כתוב וייס. ויס. לא כתוב ויס. וו, יוד, אם, ויים. כאשר יש שני יודים ביידיש, אנה, איך הצליל? ויס. לא. א' ב' בשיעורים הראשונים, אני מציע שתעברו על השיעור הראשון שני והשלישי. שני יודים ביידיש זה A, זה הדיפתונג A. צי וייס. Sie weiß ich den Mame. לא מומה. נכון, מame. weiß ich den ממה. תרגום. קודם כל, אנה, רגע, קודם כל, מה זה המילה צי? וי? מה זה המילה צי? ביידיש. למילה צי יש מובן אחד בלבד. האם. מה? האם. אני שואל את אנה, השם שלך לא אנה. סליחה. כשאתה מקדים את אנה, אתה לא נותן לה להפנים את המילה שהיא לא זוכרת. אני מבקש סליחה, טעיתי. אוקיי. המילה אנה, המילה צי, זה מה שאנחנו קוראים ביידיש מילת שאלה. כל פעם שמתחילים שאלה ביידיש, מתחילים במילה צי. אני רוצה לדעת אם את שותה מים. צי טרינקט ihr Wasser?
אני רוצה לדעת... Napijesz się wody, czy chcesz wody? Czy? בפולנית czy, גם זה ביידיש בוורשאו, czy. If you want, איך תתרגמי את זה לעברית? עברית, זה שואל, זה... האם, א' מ', האם. שורה ראשונה, תקראי אותה עוד פעם, כי הלכנו רחוק. Sie weiß in der Mama. Czy mama o tym wie? If the mother will know. לא. אני רוצה שתקראי את השורה ביידיש בלי בעיות, בצורה ברורה. תקראי אותה עוד פעם. weiß ist יודע. ביקשתי שתקראי את כל השורה ביידיש. Sie weiß ich den Mama. עכשיו תתרגמי. If the mother will know. לא, כשאת מתרגמת ביידיש, קודם תתרגמי את המילה הראשונה, צי. האם, whether, האם, weiß ich, איך את מתרגמת? weiß, if the know. מה זה the know? יודע. מי יודע? מאמה. לא, מי יודע? אני. איך. סליחה? אני. האם אני יודע? האם אני יודע, חיים. דן מאמה. האם אני יודע אמא? אמא. עכשיו, מוניש כנראה עונה לאמא. עכשיו, המילה דן, מי יכול לעזור איך היינו מתרגמים את המילה דן במשפט? ציווי שיח דן מאמה. שלמה, עכשיו אני שואל את... אני חושב שדן פה זה שם. לא, דן זה לא שם. אם כן. אם כן, זה אפשרי. האם אני יודע, אם כן, אמא? מוניש מדבר, אם אני לא טועה. והוא עונה לאמא ששואלת אותו. אז הוא אומר, האם אני יודע, אם כן, או האם אני יודע בכלל, או אם אני יודע הרי אמא? שורה שנייה. Was singt. הסמך עם האפוסטרוף זה אס זינגט, זה כלומר קיצור. אס. זינגט. Es singt. אם קשה לך לפצלי את זה. תודה. Es singt dort in mir. תרגום. מוני שונה לאמא, והוא אומר לה... מה? Es singt שיר singen. מה שר? מה שר? dort in mir. mir it's me. לא, רגע, אנה. המילה דורט, אל תתרגמי 3 מילים אחר כך. את מתרגמת מילה אחרי מילה. ווס זינגט, מה שר? דורט. אם את לא יודעת מה זה דורט, נעזור לך. אבל לא לדלג עליה. ווס זינגט, מה שר? דורט. אני שכחתי דורט. שם. מה שר? שם. דורט in mir. תרגום. In mir, for me? לא, in mir. In mir, באנגלית, in mir. בתוכי, in
in myself. In myself, by myself. אז מוניש עונה לאמא שהוא לא יודע מה שר בתוכו, בתוך מוניש. שורה הבאה. Ich weiß noch in... לא כתוב ich weiß. Ich weiß noch in Herz לב. Ich weiß, I know only כן. in heart is, what is in the heart, in the לב, בלב. תקראי את השורה עוד פעם ביידיש עד הסוף. Ich weiß nur in Herz is. אוקיי. אני רק יודע שבלב, לא יהיה, שבלב is, כדי להבין את ההמשך צריך לקרוא את השורה הבאה. גור אנדרט וי, אנדרש, סליחה, אני לא רואה טוב, אנדרש וי פריר. אוקיי. פרייר, נכון, פרייר. in Herz, בלב, is גור אנדרש וי פריר. תרגום, שבלב is גור אנדרש. It's in other, it's under. לא. in heart, בתוך הלב, יסגור under. מאוד שונה, מאוד אחרת. is very different. גור under. very different. יפריר. כמו קודם. very different. as before. זאת אומרת, מוניש עונה לאמא, הוא לא יודע מה קורה בתוכו. הוא מרגיש שבלב שלו הוא מרגיש אחרת. very different ופריר, כמו קודם. הוא מרגיש בלב משהו שהוא רגש, feeling, שהוא מאוד שונה מקודם. אדם, הבית הבא. סליחה, Anders is the other, it's something other, yes? לא the other, Anders זה different. different, רוז'נה, אוקיי. למה? כי under זה the other, אבל פה זה לא under, פה כתוב Anders different. Anders, אוקיי. אדם הבא. כן, אני רק מעדכן בשעה, עכשיו 7:17. אוקיי. 102. Ich weiß nicht, was ist mir, es knockt doch in Herz, und plötzlich, vor die Augen, wird finster und schwarz. שורה ראשונה. Ich weiß nicht, was ist mir, אני לא יודע מה קורה לי, מה איתי. מה קורה לי? was is mir, מה לי, מה יש לי, מה קורה לי. שורה שנייה. Es knockt doch in Herz. Was heißt knockt? מי יכול לעזור? Es knockt in Herz. נוגע לליבי. נוקט. מה זה נוקט? נוקט זה מציק. מציק, נכון, מציק. נוקט מציק, זה כמו כשיש לך בלב איזה תולעת שאוכלת אותך מבפנים. זה מציק. מציק. Und es knockt doch in Herz. זה מנשנש לי בלב, בוודאי בלב. איך אמרת? מנשנש? כן. לא בדיוק. תראה, נוגנו זה יותר פעולה של מציצה תוך כדי
גרימת אי נוחות או כאב. כן, לא, אני דמיינתי תולעת מנשנשת בלב. זה דוקר, בוא נראה, es nogt doch in Herz. זה... נראה לי דוקר אם כן בלב. אדם, אם אתה אומר שאומרים תולעת מנשנשת, לא הכרתי את הביטוי. בלב. אני חושבת שכאן, גם אם לא לתרגם מילולית, אבל מכרסם בלב זה אולי... בדיוק. המילה מכרסם היא המילה שאני הייתי משתמש. מה מכרסם בלב? כי התולעת בתוך, כפרזיט שאוכלת אותך מבפנים, כן? זה כרסום. שואה הבית הבא. Und plötzlich vor der Augen, ופתאום בשביל העיניים... לא, בשביל פר כאן, נכון שהמילה פר אפשר לתרגם בשביל, אבל לא כאן. פר before, בפני. ופתאום לפני העיניים, wird finster und schwarz, נהיה חשוך ושחור. יפה, בית הבא. Es hebt on zu brennen, wie Feuer in Moach. זה מתחיל לשרוף... תמשיך, רגע. זה הבית... סליחה. לא אמרת. כן, זה מתחיל ישר. Es reißen sich Keules, von Hals so ist mit Koech. שורה ראשונה. Es hebt on zu brennen, wie Feuer in Moach. זה מתחיל לשרוף כמו אש במוח. נכון. שורה הבאה. Es reißen sich Keules, von Hals so ist mit Koech. מהו הפועל כאן? רגע, מהו הפועל בשורה הזאת? reißen sich? זיך זה רפלקסיבי, אבל רייסן זה חצי. אויס רייסן? אויס רייסן. מה זה אויס רייסן ביידיש? רייסן זה לא לקרוע, נכון? רייסן זה לקרוע. מה זה אויס רייסן? להתנתק אולי. איך? להתנתק. להתנתק? break, burst out, tear, pull out. אויס רייסן ביידיש, זה מה שלטינית אנחנו היינו אומרים, אקסטירפטיו, לעקור מן השורש, מרייסט אויס אבוין, כן? מוציאים מהשורש עץ, אויס רייסן זה לקרוע מהשורש שלא יגדל יותר. עכשיו תקרא את השורה עוד פעם, אדם, באופן שלם. Es reißen sich Keules, von Hals so ist mit Koech. כן. תראו. אז אם הייתי מתרגם את זה פרוזאית, הייתי אומר, לא, זה לא עובד גם כן. הקוילס זה האקוזטיב פה, נכון? זה מי שנעשה לו, לא. קולות נקראים מהכתפיים. זה לא אקוזטיב, זה מושא ישיר. זה המושא הישיר, כן, אקוזטיב. כן. כן. אז הקולות נקראים לי מהכתפיים בכוח? למה כתפיים? הל זה לא כתפיים. הל זה גרון. זה מהגרון. מהגרון, נכון. כן. נכון. אז הקולות נקראים ממני בכוח. מן הגרון. מן הגרון, כן. הם מתפרצים מהגרון, כאילו עוקרים אותם ממני. לא אני מוציא אותם, אלא מישהו מוציא אותם ממני. הם עושים את זה בעצמם. לא בעצמם. למה בעצמם? בגלל הזיך. בגלל הזיך. בסדר. הלאה. כמו הניגן. Und Atem verfällt mir. Es ist eng in der Brust. Ich will sie verhalten. Die Tenner, umsist. אוקיי, אז זה בריסט. חריזה פולנית של פרץ. שורה ראשונה. Und Atem verfällt mir. Verfällt. Was heißt verfällt? מי יכול לעזור לאדם? מתגעגע?
פלן זה חסר. מתגבר. זה... מה זה פרפלן? פלן זה חסר. מה זה פרפלן? עוד יותר חסר. נכון, הפרפיקס פר, עשיית פעולה באופן מרחיק לכת. תתרגם את השורה הראשונה, אונאותם פרפלט. נשימה ממש חסרה לי. בדיוק. נעתקת לי הנשימה, הלאה, שורה שנייה. Sie ist eng in der Brust. eng. צער. צער. יש צער בחזה. לא צער, צער. צער לי בחזה. לא רחב, סליחה. צר לי בחזה. הוא מרגיש שהוא לא יכול לנשום, וצר לו בחזה. כן. צער בחזה. Ich will sie verhalten. אני מרגיש איך היידיש פשוט ניתקת ממני, מה זה? verhalten. לא, זה אדם, היא לא ניתקת ממך, אלא מחוסר תרגול בקריאה, תראו, הקריאה בקול זה המבחן הטוב ביותר, כמה שאתם מבינים מה שאתם קוראים. בקריאה בקול, רק אני יודע את חשיבותו, מכיוון שזה כבר 35 שנים שהאסיסטנטים קוראים לי בקול, ואז שמתי לב כמה שזה חשוב, כדי שמי שקורא יבין מה שהוא יודע ומה שהוא לא יודע. אז זה לא שהיא ניתקת ממך, אלא היא לאט לאט מתחיל להגיע לתודעה שלך, מה אתה יודע באופן יסודי ומה לא. ושפה רבותיי, ביידיש לא פחות, רק התרגול והשימוש בה, והמודעות מה אתה קורא, ואיך בנויים הדברים, כשזה נכנס דרך התודעה, לא רק דרך הזיכרון, אנחנו משתלטים יותר על השפה. טוב, תראו מה שורה, מה הייתה השורה? שכח. Ich will sie verhalten. כן. המילון אומר שפרהלטן זה detain. תעזוב את המילון. מה זה פרהלטן? מה זה הלטן? להחזיק. בדיוק. הפרפיקס פר עושה את הפעולה באופן מרחיק לכת. כשאתה מחזיק ומרחיק לכת בלהחזיק, אתה עוצר. יכביל זה פרהלטן, אני רוצה לעצור את הקולות שמתפרצים מתוך הגרון שלי. פרהלטן, לעצור. שורה הבאה. דיטנר אומזיסט. דיטנר מה? אומזיסט. אוקיי. אני רוצה לעצור שלא יתפרצו לי מהגרון. מה אני רוצה לעצור? דיטנר. תרגום? כלומר, טנר זה לא עובד אורות, נכון? זה לא מה? כמו המילה טנר באנגלית. זה לא טנר זה הטונים. הטונים, כמו טנור. הטונים. המוזיקה שהוא שר, אז הוא רוצה לעצור את הטונים, ואז אחרי הטנר יש איזה סימן פיסוק. יש פסיק, מקף מפריד, אומזיסט. אומזיסט. זאת אומרת, אני רוצה לעצור את הטונים שלא יתפרצו מהגרון, עושה מאמץ, אומזיסט. לחינם, לא מצליח. אומזיסט זה לחינם. לחינם המאמץ שלי, כל הכוח שאני מפעיל כדי לעצור. אני לא מצליח. אומזיסט. אני מבקש לתרגם שנית את השורה הראשונה, אני לא תפסתי. אוקיי, תקרא את השורה אתה, ואדם יתרגם. אוטם פרפלטמיר. תתרגם. אוקיי, המילה אוטם אונאוטם פרפלטמיר, והנשימה ממש חסרה לי, ממש נעלמת ממני. אתם זה נשימה? אוטם זה נשימה. רגע, לא כתוב אתם. כתוב אוטם. זה נשימה, כן. אוטמן זה לנשום. זה אתם, כן. אוטם זה יחידת נשימה.
הכנסת אוויר. אוקיי, עכשיו נותרו לנו 2 דקות. נותרו 2 דקות. אז רבותיי, אני לומד לקח כל שיעור בזמן האחרון. אתם חייבים לשפר את הקריאה שלכם. איך אומרים? את הקורונה לא ננצח אם לא נשמור על הכללים. את הטקסטים לא תבינו אם לא תשמרו על הכללים של הקריאה. הייתי מציע שוב, פעם הצעתי את זה, למי שיש טייפ בבית, יקליט את עצמו קורא את מוניש, ואחר כך ישמע את עצמו ויתקן את עצמו. בלי זה אנחנו לא נוכל לעלות מדרגה. זה לא נזיפה, זה רק בקשה. היום יום שני. ביום רביעי אנחנו נמשיך עם מוניש, אולי בקצב יותר מהיר, עד כמה שהקריאה הנכונה שלכם תעזור. וככה נתקדם, ואני מבטיח לכם שנתקדם. זה שלא רואים טוב אם יש קמץ או פתח, אני מבין, ואני מוריד את זה מההחמרות שלי כשאני דורש קריאה. אבל פה זה לא רק בעיה, אני רואה, של מה שברור או לא ברור. דברים שהם ברורים, יש שחלק מכם לא קוראים אותם נכון. תלכו לשיעורים הראשונים, איך קוראים את הצירוף של האותיות. וכמה אמרת, אדם, יש בתים במוניש? רגע. אז קודם כל אנחנו לקראת הסוף. כן. אנחנו עכשיו נתחיל בשיעור הבא עם בית 105, ויש סך הכל 146. יפה. אז אנחנו חותרים לסיים ביום רביעי, מקסימום ביום, יום שני הקרוב זה יום כיפור, נכון? נכון. אז יום כיפור לא נלמד, אז זה יהיה, מקסימום נגמור את מוניש ביום רביעי בשבוע הבא. אני מודה לכם על הסבלנות. אנחנו מודים לך. סליחה? אנחנו מודים לך. לא, אל תודו לי, מכיוון שאני נהנה נורא, שאני יכול לעזור, ולכן אני מודה לכם, וזהו, כן? זוהי תודה הדדית שמנטרלת את עצמה, הבה נעבוד קשה ונתקדם. ושיהיה שנה טובה. שנה טובה. יותר. טובה, תודה. יהודית יש לי פה. יהודית, שנה טובה. כן, לא נתנו לה לקרוא כדי לא להקשות עליה. תודה רבה. טוב, בסדר. Adam, we will see after tomorrow, yes? כן. יום מיטבוך. כן. כן, ביום מיטבוך, נכון, יום מיטבוך. תודה. Seid gesund. Sein gesund.